סרטון זה מיועד ומוקדש במיוחד לראש הממשלה שלנו, האהוב והנכבד, האהוב על כולם, במיוחד עליי. תמיד רציתי לומר לך כמה מילים טובות, שבאמת אתה המנהיג הכי טוב שהיה לנו. אוהבים אותך, מכבדים אותך, ואתה נחשב ונערך מאוד מאוד מאוד. רק אתה ראוי להיות הראש הממשלה שלנו. הייתי רוצה לבקש בקשה. אנחנו לא צריכים לחכות לשום אומה שתגיד לנו מה נעשה או מה נפעל. לנו יש את מלך העולם. אתה מאמין בן מאמין. אנחנו מאמינים בני מאמינים. אין לנו על מי להישען, רק על אבינו שבשמיים. אבל אתה יודע, אם הייתי יועץ שלך, אם יורשה לי, אם תרשה לי להיות יועץ קטן שבקטנים, או רמטכ"ל לרגע, או חבר שלך לרגע, אני עופר לוי. אני אומר לך, אם יש לך אטום, תתחיל בתימן, באיראן, כל שונאי ישראל, טורקיה, תשמיד אותם. זו מצווה מהתורה. אל תפחד מכלום. אתה מצווה מהקדוש ברוך הוא בתורה הקדושה. מחו תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. זוהי מצווה, ואתם, הצבא הקדוש הזה, עושה עבודת קודש. לא לפחד, לא מאף אחד, לא מערב רב, לא משונאי ישראל, לא מי שהם מנסים להתנכל לנו. זאת כיפה, כי אני יהודי מאמין. זו הקסדה שלי. אוהב אותך, מעריך אותך. תפתח במלחמה. זו מלחמת העולם האחרונה. אנחנו לפני משיח. הגאולה בפתח. מחו תמחה את זכר העמלק מתחת השמיים. אטום על כל שונאי ישראל. ואל תדאג לאטום. הוא לא יבוא עד אלינו. הוא יחסם עם המלאכים. כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. ביבי היקר, נשיקות וחיבוקים ממני.